מה זה? פאזל. תגיד פאזל. אז זה פאזל. יותר קשה אני עושה לך. בוא נראה את חיות. חיות. איך קוראים לזה? וואו! נכון, איך קוראים לזה? כזה. יונה. תגיד יונה. מה? איך קוראים לזה? עטוי. נכון, איך קוראים לזה? אau, אau. אau, אau. אau, אau. תגיד כלב, זה כלב. זה יש. ויודע מה זה? איתך. לא, איפור. תגיד סיפור. איפור. נכון. מה זה? שוש. נכון. מה זה? מו. זה פרה. תגיד פרה. בא. יפה. מה זה מתן? דה. ברווז. תגיד ברווז. בלב. תגיד ברווז. לא. אבל רגע, עוד לא סיימנו. עוד שלב אחד. מה זה מתן? היש. נכון. מה זה מתן? הילד. נכון. מה זה מתן? מה. כבשה. מה זה? מה. לא. מה? אתה. תגיד תרנגולת זה תרנגולת. דיית. יפה. היי. מה זה? מה זה? חמור. איה. מה זה מתן? עטוי. לא, זה ינצוף, אבל זה דומה לעטוי. עטוי. מה זה מתן? ערב. נכון, זה עורב. מה זה מתן? דיון. לא, זה צרצר. תגיד צרצר. טטה. מה זה? תגיד. מה זה? בדה. מה זה כן? מה זה? בדה. מה זה? ערב. אמא, תגידי לי מה זה? זה תן. מתן? זה תן. תגיד תן. טן. יפה מאוד. מה זה? אמור. מה זה? איה. לא, זה פי. איה. לא. אתה מבלבלת את המוח. זה... אמא, מה החלום זה? של לפרוח. זה פרוח מתן. היי, איפה הסרט?